שמעתי משהו. היי, מה יש לך להגיד לצופים שלנו? היי. תודה, זה ברגיל. ברגיל? אישה כסופה קמה בבוקר. זה נראה כאילו, אנחנו בזה ארצה, אני רואה את זה. צופצופים. הנה עוד אחד כמוני. אז אתה מסדר לי פה? ברור. בבקשה. זהו, אני אלך, אבל... קצת בצבא, נראה לי גם סניה דחות, לא? אישה כסופה רוקדת סלסה.